משה דיין וראש ממשלה גולדה מאיר דיווח מודיעיני על תקיפה אפשרית. הרמטכ"ל דוד אלעזר ביקש לגייס מילואים, דיין סירב. בעקבות פרסום העתירה לבג"ץ, מבקש לוחם הנדסה קרבית הלום קרב ממלחמת יום הכיפורים להיפגש עם הבנות. למה בעצם רצית לפגוש אותנו? אני קראתי את הכתבה הראשונה על ג'ו אלון, האבא שלכם, וזה מאוד חרה לי. מיד הבנתי למה הוא נרצח ומאיפה זה בא. אני, כחלק מיחידת הנדסה, פיצצנו את המוקשים לאורך התעלה, 120 קילומטר פיצצנו את כל המוקשים. מתי? לפני מלחמת יום כיפור. 10 שעות ביום גילו את המוקשים כבר בידיים, לא עם סכינים, לא עם גלי מוקשים, לא כלום, כבר בידיים, ככה על הברכיים, מגלים את המוקשים, שמים פתילים רועמים על 100 מטר, צועקים למצרים ברוד, דרבל קום ברוד, והם מתפוצצים. וכששאלנו את המפקדים שלנו למה עושים את זה, אמרו לנו יש מדיניות חדשה בצה"ל. קצינים וחיילים מהפלוגה של בנצי אישרו בפנינו, אכן השתתפנו במבצע לפינוי מוקשים. איש מהם לא ידע מדוע. אחרי 67, כשאנחנו מתחילים להיות מעצמה קטנה באזור, יש לארצות הברית אינטרס להקטין אותנו בקומה, ולכן ארגנו מלחמה קטנה והסכימו איפה הגבולות שלה יהיו, ולאט לאט זה פשוט יצא משליטה. זה מה שקרה במלחמת יום כיפור, זו התיאוריה שלו. ולכן רצחו את אבא שלו. ועם אבא שלי, אני חושבת שאם אבא שלי היה יודע שמתוכננת מלחמה על מדינת ישראל בהסכמת ראשי המדינה, הוא לא היה נותן לזה לקרות. ואם שואלים על מה יכול להיות שרצחו אותו, כן, יכול להיות שעל זה רצחו אותו. בתום המלחמה היו לצה"ל 2,600 הרוגים, 10,000 פצועים. שנה אחר כך מטילה ועדת אגרנט את האחריות למחדל על הרמטכ"ל דוד אלעזר. האחריות אישית הוטלה גם על אלי זעירה, ראש אגף המודיעין במטכ"ל. שר הביטחון משה דיין וראש הממשלה יצאו נקיים מהאחריות למחדל. מיד אחרי המלחמה פותח הנרי קיסינג'ר, שר החוץ של ארצות הברית, במסע דילוגים בניסיון להשיג הסכם בין ישראל למצרים. אמא שלי, אחרי שפרצה מלחמת יום כיפור, היא אמרה לנו, אני לא יודעת אם את זוכרת, בגלל זה אבא שלכם נרצח. ואז אולי היינו צעירות מדי בשביל להבין בכלל, אבל אחרי שהיא נפטרה אנחנו מצאנו כתבות שהיא אספה על קיסינג'ר, שאמרה כל מסעי הדילוגים שלו במזרח התיכון אחרי המלחמה, שזה היה מדהים. אנחנו התחלנו את כל התהליך מול בג"ץ לקבל תיקי החקירה בעקבות הכתבה של קיסינג'ר. כי פתאום אצלי, זה היה פשוט, פתאום נזכרתי שיש לנו מלא קטעי עיתונות על קיסינג'ר בבית. יעל ורחל מוכנות להתמודד עם כל מידע חדש ולבדוק גם את תיאוריות הקונספירציה של מלחמת יום הכיפורים. דוקטור אורי מילשטיין, היסטוריון, חוקר את מלחמת יום הכיפורים כבר שנים. התיאוריה אומרת שאנואר סאדאת, משה דיין והנרי קיסינג'ר הגיעו למסקנה שאם רוצים לפתור את הסכסוך היהודי-ערבי, או לפחות את הסכסוך בין ישראל למצרים, צריך לתת למצרים, להחזיר להם את הכבוד ולתת להם ניצחון קטן. ולצורך העניין, מצרים צריכה לתקוף, צה"ל צריך להתגונן חלש מאוד כדי שלמצרים יהיו איזה שהם הישגים, ואז צה"ל צריך להפוך את הקערה על פיה, לצלוח את התעלה ולכבוש חלקים ממצרים, ואז האמריקאים יבואו ויסלקו אותנו ממצרים. וזאת נקודה חשובה שקושרת את קיסינג'ר, כי האינטרס של האמריקאים זה לא רק שלום בין היהודים למצרים.
האינטרס של האמריקאים זה לסלק מפה את ברית המועצות ולהחליף אותה כפטרונית של מצרים. אם מצרים תסלק את ישראל מארץ גושן או ממערב לתעלת סואץ, המצרים יהיו מאושרים שהאמריקאים הצילו אותם והם יעברו מהצד הסובייטי לצד האמריקאי. מצד שני, זה שהם ניצחו את הישראלים לפחות בשלב הראשון יחזיר להם את הכבוד, ואז אפשר, אם אפשר לומר, לעשות עסקים. ואם ימותו למען השלום 500 איש, לא נורא, הם לא העריכו, תראי, הם לא העריכו שימותו 2,500, הם נגיד חשבו 100, 200, אז נקריב 100, 200 ונביא את השלום. קיסינג'ר רצה שתקרה מלחמה בינינו ובין המצרים עם הסורים או בלי הסורים, כזאת שתחזיר לערבים את הכבוד, שתעיף את הרוסים מהמזרח התיכון, והאמריקאים ייכנסו למזרח התיכון ביד רמה ונשק אמריקאי יזרום למזרח התיכון במקום נשק רוסי. הוא השיג את מטרתו ב100%. המלחמה הזאת הביאה לסילוק הרוסים ולהכנסת האמריקנים. היום המצרים טסים על F-16, לא על מיג 23 ולא על סוחוי, הם טסים על F-16 ו-F-15. הדברים שעדיין לא התפרסמו מעולם ואת פעם ראשונה שמעת, שמישהו שמע אחרי יום הכיפורים את ההקלטות שהיו בבור ונתנו לאותו מישהו לשמוע הכל, והוא חתם שהוא 20 שנה לא יפתח את הפה, אבל בינתיים עברו 35 שנים. אומרים לי שאני משקרת, תדעי לך. כל מה שאני אומר, או מה שאני אומרת, אז אומרים לי, היא משקרת. אני יודעת מסביב, ואני יודעת שזה לא נכון. אני אומרת, אני דוברת אמת. זה הדרגות שלך? זה הדרגות שלי. נעמי פרנקל, סופרת מוערכת שכתבה כמה מנכסי צאן הברזל של הספרות העברית. בשנת 1973, בגיל 50, שרתה נעמי רב סרן בקומנדו הימי בסיני ובתעלת סואץ. שנתיים לאחר תום המלחמה היא שקדה במשך שנה על כתיבת קדם, ראשי תיבות של קיצור דיוני מטה, ונחשפה לכל הפרוטוקולים הסודיים של הפיקוד הבכיר. ודדו ביקש מדיין לעשות פעולת מנע בצפון, כי החיילים בסכנה. הוא דיבר כאילו הוא בכה, ודיין ענה לו לא. זה היה בשעה 4:15 בבוקר. דיין ענה לדדו, יש לנו הסכם עם קיסינג'ר שאנחנו לא תוקפים את הערבים, אלא אנחנו ניתן להם פעם אחת סרטיפיקציה של ניצחון. אז אחרי זה אפשר יהיה לעשות שלום איתם. לפני זה אין מה לדבר על איזשהו שלום. זאת אומרת, דיין ידע שעומדים להתקיף אותנו, והוא סירב לכל פעולה. ועל ידי עמד פיניטלן, והוא עוד אמר לי, זה בינינו, את לא מדברת על זה. נתן לי פקודה. משה דיין, התפקיד שלו היה לא לגייס את צה"ל במלוא עוצמתו. התפקיד של אלי זעירא היה לתת הערכה מודיעינית כזאת שמשה דיין יוכל להסתמך עליה, ואז להגיד, אני מצטער, חשבנו שלא יקרה שום דבר, אז לא עשינו את כל מה שצריך לעשות לקראת המלחמה. אוקיי? גורליס, שקיבל את הפיקוד רק חודשיים לפני פרוץ המלחמה, איבד לחלוטין את השליטה על החזית. גורודיש, אז אלוף פיקוד דרום, ומי שנמצא אחראי למחדל בחזית המצרית. עדן ברוך כותב בספרו, הוועדה הדיחה אותו מחייו כאיש צבא, שררה בדמותו את כשל יום כיפור. שיפרסמו דוחות התקנת לציבור, הוא תפור גס. כל ילד שיקרא ברחוב יראה מה זה. מסמך אנטי אינטליגנטי, מסמך שקרי, שיפרסמו אותו, אין שם סודות. עד יום מותו נלחם גורודיש להוכיח את חפותו. הוא האשים את משה דיין בתוצאות המלחמה.
המלחמה, וגם האמין באפשרות של קונספירציה. לפי עדותו של אלוף פיקוד דרום שמואל גונן גורדיש, משה דיין שאל אותו, מה דעתך שניתן למצרים